יום שני, ה-15 למאי, היה נראה כאילו הדובים, יש להם את כל הקלפים לפרק את השוק. תקרת חוב, debt, חוב של משקי בית רק הולך ועולה, והם ישנים, למרות שכבר אביב בחוץ, הם עדיין בשנת החורף. השברים, במקום לקחת פיקוד, גם הם שותים מים מהשוקת. בקיצור, השוק, כהרגלו. לא עושה משהו מיוחד, אבל מתחת לפני השטח, מניות בודדות, סלקטיביות, עושות תנועות שעושות כבוד להרבה מאוד פורטפוליואים. בואו נסכם את היום, בואו נבין את החדשות, וכמובן, נעבור ממש בקצרה על חלק מקרנות הגידור וגופי ההשקעה הגדולים שנדרשים לפרסם השבוע התוצאות, ונדבר, ניתן מילת אזהרה לגבי כל מה שאנחנו קוראים שם, אז אתם מוכנים לזה? קדימה. מתחילים. מה המצב חברים? תודה שחזרתם. כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים. אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. וכרגיל כל מה שאתם רואים פה הוא על דעתי בלבד, הוא איננו המלצה לפעולה, הוא כמובן איננו ייעוץ פיננסי. וכל הדברים שאנחנו אומרים ונאמרים נשמרים כולם בעמוד היוטיוב שלנו, כך שאם אתם רוצים לחזור אחורה, לבדוק, לראות, פספסתם סרטון על טסלה בטעות, ועל ההגה המוזר, ועל ה-FSD, ועל כל דבר, אתם יותר ממוזמנים, הכל נמצא פה כמובן, על מניות אחרות ועל זוגות אחרים וכולי, וחלק מהדברים כבר מתחילים לרקום עור וגידים. מעבר לזה, אם אתם רוצים, אתם יותר ממוזמנים להגיע לקהילה איפה שאתם פשוט... תדעו לפני כולם, אם אתם רוצים לדעת לפני כולם למה דברים קורים, תבואו לקהילה. ככה שימו המדדים, ה-SNP עלה ב-0.3, נסדק בחצי אחוז, דאו ב-0.17, ורק הרסל השתולל הרבה בזכות הבנקים האזוריים, כמו שהם הורידו, ככה הם העלו הוויקס. לא מסמל על איזה משבר קרוב, מצד שני כשהולכים אחורה ל-2011, לנפילה האחרונה של תקרת החוב, גם אז הוא לא סימן על משבר קרוב, עד שקרה המשבר ואז הוא טס לחלל. ביטקוין 27-300, הטרם 1820, דלק מתחזק, נתגז מתחזק ודיקסי גם הוא עולה בדולר ל-102. אגחים, כרגיל לא זזים יתר על המידה, אגח לשנתיים עומד על 4% ואגח לעשר שנים עומד על 3.5%, אנחנו כבר לדעתי משהו כמו תשעה חודשים עם inverted yield curve, במילים אחרות עם עקום תשואה, צועה... הפוך, מהופך, לא יודע איך קוראים לזה. כשמסתכלים על הסקטורים השונים, המטריאל, זה XLB עולה ב-0.8, גם הטכנולוגיה, עוד מעט נראה למה, יש לנו פה את מפת החום עוד רגע, אחרי זה Financials, מובל על ידי בנק אוף אמריקה, אנרגיה, אינדסטריאל, ומי שנפגע הכי חזק זה דווקא הסקטורים ההגנתיים, Utilities וקונסיומר consumer staples. כשאנחנו מסתכלים על המניות השונות, שימו לב, איזה מניות... עבדו היום במיוחד. קודם כל, גזרת הבנקים מתחילה לראות קצת יותר ירוקה. אני מזכיר לכולם שהבנקים האזוריים חטפו כל כך הרבה, כך שאם הגזרה הזאת תתחיל להיות ירוקה, יש שם אפסייד מאוד מאוד מעניין. בין אם זה דרך תעודות סל, בין אם זה הבנקים השונים, אבל הסכנה לא מאחוריהם, אז הכל הכל בזהירות רבה. מטא עולה ב-2%, אדובי עולה ב-3%, נאו עולה, Qualcom, Nvidia, אינטל GE, LAM Research, בקיצור, Semiconductors, עולים יפה מאוד, מייקרוסופט, גוגל ואפל נרגעות קצת, רק אמזון מתחילה להניע מנועים בשאיפה ועושה את מה שמצופה ממנה. כל הדברים האלה וכל ה... הרבה מאוד מהדברים שאנחנו מגלים, כמו מאנדיי, שעלתה בצורה יפה ב-16% וכנראה תיעצר ב-157.43, כמו C3AI שאנחנו מדברים עליה ועלתה ב-23%, עוד מעט נראה למה. ועוד ועוד, כל הדברים האלה בסוף, כל ההסברים לפסיכולוגיה מאחורי יושבים בגרפים. נכון, בטווח הארוך יש משמעות לדוחות הכספיים, ונכון, בטווח הארוך, אם החברה לא איתנה ומפסידה כסף, כנראה, אנחנו נראה את זה בדוחות הכספיים. אבל בטווח הקצר, שבסוף אנחנו, אנשים שמסתכלים, וכשאני אומר טווח קצר זה יכול להיות חודשים ושבועות, לא שעות. הגרפים זה הפתרון, ואם אתם רוצים להבין יותר טוב מה עומד מאחורי החשיבה וכל מה שקורה שם, אתם מוזמנים כמובן. לקורס שלנו. בואו נמשיך. לא היה כזה גרוע עד עכשיו. רוב החברות S&P כבר דיווחו, לא כזה גרוע. לא כזה גרוע, וזה מפתיע את המשקיעים, כי הם בעצם הציפו שהכול יהיה כל כך גרוע. לא כזה גרוע. כשאנחנו מסתכלים על נושא העלאות הריבית, אנחנו רואים שהעלאות הריבית בעצם הגיעו לאיזושהי נקודה שהיא נקודה מבוססת, ומהנקודה הזאת בדרך כלל נהוג או לעצור או להתחיל לשנות כלפי מטה, ולכן גם השוק... אני אסביר את זה ככה. השוק בעצם כרגע קרוע בין נביאי הזעם, האנשים שמעלים את הגרפים, עכשיו שוב חזרה התקופה של הגרפים שב-2008 הם חוזרים אלה שמראים שפעם זה היה גרוע. סלינג מיין גו וו וי, שיותר נכון זה סלינג ג'ון אנד גו וו וי, כל מי שראה את הסרטון יודע. נגמרו החדשות, לכאורה החדשות הטובות, כולם נכנסים את הרדמת הקיץ, מה שעשוי להוביל לירידות. מצד שני, כמו שציינתי בהתחלה, השוק לא זז. השוק תקוע, תסתכלו, אני רגע אשים פה את ה-SPX, תקוע. באותו אזור, לא השתנה שום דבר. שימו לב, כל מה שהיה בסיכום שבועי. השוק תקוע. ולצד כל הדעות השליליות, אין כמעט חדשות חיוביות. ותשאלו את עצמכם, אז איך השוק שומר על עצמו? שאלה שאין לה פתרון עדיין. אז או שהמצב לא כזה גרוע, או שכולם יודעים שהכל ייפטר, או שהשרה לפנינו. אני לא באמת יודע את התשובה, כי לא באתי מהעתיד. אני כן יודע להגיד שכמוני, כל המשקיעים, פחות או יותר, מבולבלים, ולא באמת יודעים להגיד מה מה קורה. כן, תקופה מורכבת. ביום שלישי בבוקר, עומדי דיפו הולכת לדווח. סי, ביידו, און, פייסייפ, טנסנט, מיוזיק. Make My Trip, לא שמעתי עליה בחיים ועוד ועוד, אתם מוזמנים ללייב פתיחה. לגבי לייב סיום ביום שלישי, אני רגע אגיד משהו שקשור בכלל ליום שלישי. ביום שלישי, דהיינו, היום כשאתם רואים את הסרטון הזה, הולך להיות ישיבת המשקיעים של טזלה. היא תשודר בשידור ישיר ביוטיוב. לאחר מכן ב-CNBC בשש בערב שלי, שזה אחת בלילה שלכם, יש ראיון עם דיוויד פייבר, ראיון ראשון, אילון מאסק ל-CNBC. יכול מאוד להיות שאני אשדר את שני האירועים האלה בלייב, תעבירו את הפעמון להכל, ואז כל לוז הערב שלו נשתנה, זה גם לא יפריע לכל מי שצופה בליגת האלופות, כי זה יקרה אחרי ליגת האלופות. All this and much more, מחר בלייב פתיחה, תבואו, נקווה שעד אז אני אקבל תשובות לגבי כל מיני דברים שאני צריך uh, לסת, לסדר, ואז אולי זה יקרה. צריך אישורים מ-CNBC וזה. אלכוהה, טיקר AA, שבאמת באמת נראה גרוע, בואו תראו איך הוא נראה, AA, Enter. כך הוא נראה, גרוע. נעצר, שימו לב, בלי לדעת, אפרופו, אני חוזר שוב לגרפים, אני חוזר שוב לאותן נקודות קנייה שכל מי שמשקיע ארוך טווח כל הזמן מחפש איך לא להיכנס ולהפסיד 20 אחוז, נעצרה לפני כמה ימים כפסע מהתחתית בספטמבר. מה זה כפסע? אם התחתית הייתה 33.55, הלואו היה 33.95. 40 סנט, 40 סנט נעצרה. והיום קיבלנו כבר נר בולען מאוד משמעותי, נר בולען זה נר שבולע את הנרות שלפניו, והאמת הוא לא בולע, הוא פשוט התחיל יותר גבוה, הוא פשוט רץ, אבל זה לא משנה, הוא נר מספיק גבוה, עלתה ב-4.5%. למה היא עלתה? בגלל הדיווח הבא, שהיא סוגרת עסקה לשמונה שנים לספק אלומיניום לאמירץ, לאיחוד האמירויות, והאלכוה היא, מסע... היא הספקית אלומיניום הגדולה ביותר בארצות הברית, ולכן זה העלה. האם זה יחזיר את המומנטום לאלכו? האם זה ישנה כיוון? קודם כל ראינו כניסת קונים, ראינו תנועה כלפי מעלה, בהחלט יכולה להיות מאוד מאוד מעניינת. אני חוזר שוב, אנחנו בסטוק פיקרס מרקט, ובסטוק פיקרס מרקט, בשוק של בחירת מניות, המניות הספציפיות עם כניסות נכונות ויציאות נכונות, יכולות להביא תשואה עודפת על המדד. כמובן, המדד יכול להתקדם איך שהוא רוצה, ואתם יודעים את דעתי על ה-S&P 500, איך הגעתי לפה בכלל? על ה-S&P 500, שהוא השקעה מצוינת. מה עוד היה לנו? דיברנו על זה, דיברנו על זה. C3AI, C3AI עלתה היום ב-20, וכמה אמרנו? 22%. למה היא עלתה? היא בעצם בכלל לא הייתה אמורה לדווח תוצאות. עכשיו, בואו תסתכלו, היא הייתה אמורה לדווח תוצאות רק ב... היא עדיין אמורה לדווח תוצאות רק בראשון ליוני, אבל גם שם עשו רפרש בסיילס פורס, אמרו, שיט, אנחנו צריכים לדווח לבורסה. ובמקרה שלהם, דיווח חיובי לבורסה מזכיר את זום אינפו. עוד מעט נסתכל גם עליה. C3-AI issues Q3 preliminary results, עכשיו כמובן יקפצו אנשים ויגידו מה Q3, אנחנו ב-Q1, כל אחד מודד את הרבעונים בצורה אחרת. היא רואה צבר הזמנות גדול, היא רואה שכולם מתלהבים מ-Generative AI, כמו שאתם יודעים כולם מתלהבים מהמילים והאותיות AI, ואם היא תעשה את מה שזום אינפו עשתה, בואו נעלה את זום אינפו, שגם היא הודיעה, לא זום אינפו, זי אי, -אי, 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 סקלר. למה חשבתי זום אינפו? אני לא יודע. זי סקלר, אז זאת העלייה הראשונה, זי סקלר ביום הראשון עלתה ב-20%, אחוז. C3AI עלתה, עלתה ביום הראשון ב-22%, אחוז. ואתם יכולים לראות איך זי סקלר, אפרופו, נחזור לפשוט לקרוא גרפים, יש לכם את זה. דרך אגב, יש לכם לינק פה בתיאור, אם אתם רוצים, יש לכם 10% הנחה, חבל, תנצלו אותה. זה שם, זה קיים. אז זה... אז אם C3AI תמשיך לעלות, אני לא יודע בוודאות, אני כן יודע להגיד שאחרי ווליום של 51 מיליון מניות, שמחזיר אותנו אחורה לווליום של 62 מיליון מניות, שהמניה התחילה לרוץ פה, בהחלט יכול להיות שיהיה מאוד מאוד מעניין עם C3AI, אני אהיה פה כדי לבדוק ולעדכן, והיא פרצה את ה-C הקודם שהיה לה באזור אוגוסט 2022. ההתנגדויות הבאות שלה נמצאות סביב מחיר 25, יש לה עוד איזה דולר, דולר וחצי. בואו נראה כמה המשכיות יהיה לקונים במהלך היום. ממשיכים. גם זה קורה במסגרת טזלה, במסגרת אילון מאסק. תראו איזה תמונה של נבל מצאו. U.S. Virgin Island בחקירות על היומן של ג'פרי אפסטין, מזמנים את אילון מאסק לה, להגיש עדות, כשעיקר התביעה היא בכלל לא נגד אילון מאסק, הוא, לא, הוא לא קשור לשם. או הוא לא קשור לתביעה, התביעה היא נגד ג'יי פי מורגן, שאפשרו לכל הדברים האלה לקרות. הם מזמנים הרבה מאוד אנשי עסקים, כי ג'פרי אפסטין שילם להרבה מאוד אנשי עסקים. דרך אגב, לא כולם, לא יודע להגיד במקרה שלי, נמאס, כן עם מושג, אני יודע להגיד במקרים של אחרים. טוב, יש לו תשעה ילדים, אז אני הכל מסתיים כמובן. ג'פרי אפסטין הכיר מלא אנשים, מלא, מלא, מלא. לדעתי גם... חלק מהמלא שהוא מכיר, אתם לא מכירים שהוא מכיר. יש לי תחושה כזו. אז כל מי שאתם חושבים שאתם מכירים, יש לי תחושה שזה רק קצה הקרחון. אבל מה אני יודע, זו תחושה. כשיהיה לי תשובה, <tip> <tip> לא אספר לכם כי זה לא ערוץ פוליטי. אבל אתם יודעים, ואם אני אספר לכם, תגידו לי, זה לא ערוץ פוליטי, למה אתה מספר לנו שזה וזה אז אתם יודעים. ג'נט ילן חוזרת ומזהירה, חברים יקרים, ראשון ליוני מתקרב, אם לא תפתרו את בעיית תקרת החוב. כל עובדי המדינה מפוטרים, מה לא הבנתם? זאת ג'נט ילן. ומה היא עוד כותבת במכתב? תודה לקיילי מבלומברג שעברה לוושינגטון במיוחד כדי לסקר את מה קורה בוושינגטון. אז קיילי אומרת את הדבר הבא, או לפחות ג'נט ילן וקיילי רק מקריאה. I'm writing to know that we still estimate that the treasury will likely no longer be able to satisfy the government obligation. If Congress has not acted to raise and suspend the debt limit by early June and potentially as early as June 1. ומי נכון ג'נט ילן אומרת, אני לא יודע להגיד בדיוק אם זה ראשון ליוני, אבל זה ממש בתחילת יוני, תתאפסו על עצמכם. ‫מאבדים עד שהחלטה האחרונה ‫לעבור העבודה ולמאבדים ‫החלטה האחרונה ‫לעבור העבודה לטייסטים ‫והחלטה האחרונה ‫ולעבור העבודה לטייסטים ‫והחלטה האחרונה לטייסטים ‫והחלטה האחרונה של הקרדיטה ‫באמרות האחרונה. ‫במלאכות, גם הם דואגים ‫לדרוג האשראי שלהם, ‫וגם הם דואגים לשנייה האחרונה ‫והם אומרים, אל תיקחו את הסיכון. ‫באמרות, אנחנו כבר רואים ‫את הקרדיטה האחרונה ‫באוד מאוד מאוד יקרים. כי כן, אנשים חוששים שאמריקה תיכנס לדיפולט. כל זה יסוכר בסרטון סוף שבוע, נקווה שעד אז אמריקה לא תקרוס כלכלית, נקווה שעד אז לא יחתמו על כלום, כי אז ירסו לי את סרטון סוף שבוע. סרטון סוף שבוע נדבר על כל נושא תקרת החוב, על כל הדרמה, איך נערכים, מה נערכים, מוכרים הכל, לא מוכרים הכל, והאם יש סיכוי שהכל ירד ב-15% תוך עשרה ימים. עשרה ימים! זה אומר שב-10 ליוני או ב-12 ליוני זה כל התיק שלכם ירד בלפחות 15... וואי, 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 תתכונ דווקא כן מאשר את המיזוג בין מייקרוסופט לאקטיביז'ן בליזרד. אז בעצם מי שלא מאשר כרגע את המיזוג זה אנגליה או בריטניה, שהיא כבר לא באיחוד האירופי, ברקסיט, זוכרים? יפה. אה, מה אני אגיד לכם? יש כאלה שחושבים שהעסקה גמורה לחלוטין, ויש כאלה שחושבים שהעסקה עוד תקרה. אה, בובי קוטיק, מנכ"ל אקטיביז'ן בליזרד, הסתובב שבוע שעבר בניו יורק, ודי ניסה להסביר למשקיעים מה יקרה ביום שאחרי, במילים מרכאות הוא נערך לקראת העובד אני מזכיר לכם, העסקה נחתמה לפי 95 דולר למניעה, ATVI נמצאת כרגע ב-78 דולר. אם אתם אופטימיסטים, אם לכם יש נבואה, אם אתם הייתם בעתיד ואומרים, זה יגיע ל-95,000, תרשמו לי פה בתגובות, כדי שגם אני אדע להיכנס, כי זה יופי של תשואה. אחרת, לכו תדעו. חזרנו לאותה נקודה שכבר מדדנו אותה 77,000 פעם, בואו נמדוד אותה שוב, יש לנו תשואה פוטנציאלית. למימוש העסקה של כ-21% מהנקודה הזאת. אבל אתם יודעים, השוק לא חושב שזה יקרה, עובדה שהמניה נסחרת ב-78. ממשיכים, מה עוד היה לי לספר לכם פה? כן, دה, דיברנו על זה, ראיון מיוחד עם דיוויד פייבר, CNBC, ראיון מיוחד, והאם זה קשור לעובדה שאילון מאסק חטף ל-NBC את לינדה יקרינו, לכו תדעו, באמת באמת מעניין. ועכשיו אנחנו מגיעים לחלק שקורה השבוע. השבוע, רגע, נסתכל על המצלמה הזו, השבוע, גופי השקעות גדולים בהרקשי ראטווי והרבה מאוד קרנות גידור מפרסמים את הקניות והמכירות שלהם ברבעון הראשון. מאוד מאוד פיקנטי. מעניין מה הם קנו, מה הם מכרו. לפני שאני אראה לכם שניים מתוכם, אני רוצה רגע לחדד ולהזהיר ולהבהיר מה כן רואים ומה לא רואים. למה אני עושה את זה? כי יכול להיות שאני אפילו אעלה סרטון, יכול להיות שאחרים, יכול להיות שתראו את זה בערוצים אחרים, זה ממש לא משנה מי, יספרו, הוא קנה ככה וקנה ככה וקנה ככה. איפה האזהרה אם כך? האזהרה יושבת בזה שכל מה שאנחנו רואים נקנה או נמכר עד סוף מרץ, דהיינו, לא כולל את מה שקורה, זה אחד. שתיים, לא כולל שורטים. רק לונגים. זאת אומרת, קרנות גידור, שימו בצד את ברקשר, ברקשר היא לא קרן גידור, היא כנראה מה שהיא עשתה זה מה שהיא עשתה, זה די ברור. אם קרן גידור מראה לונגים, כמו מייקל ברי, שמראה שיש לו לונגים פתאום במניות גדולות, ולא מראה שורטים, אתם רואים חצי תמונה. אז תזכרו את זה. כשמראים לכם חצי תמונה, תמיד תדעו שזה חצי תמונה, ואתם לא יודעים להגיד אם זה התמונה היותר טובה או הפחות טובה. ברק שירת הווייס, סלחו לי על הפרונט, בואו נגביר, היסו מלא דברים. קודם כל הם הגדילו בעוד 20, אני לא טועה, 20 מיליון מניות של אפל. הם צמצמו את ההחזקה שלהם בשברון, את זה ידענו, והיום אפל נמצאים כ-46% מהנכסים שלהם. נדבר על, כן, מה עוד? 3 new buys disclosure, הוסיפו מניות ל-capital one, ולעוד מניה שנקראת דיאג'ו. יצאו מבנק אוף ניו, יור, ניו יורק מלן, מ-RH, מטאיוואן זמי קונדקטורס, ידענו את זה, ומ-USB, US בנקורפ. והגדילו החזקות, דיברנו 20 מיליון באפל, אוקסידנטל, אנחנו יודעים שהם הגדילו, HP, פאראמאונט, סיטי גרופ, שהרכישה של סיטי גרופ היא בכלל דרך איזה סאבסידיירי שלהם, זה איזה סיפור מורכב, וצמצמו בשברון, במקסן, בג'נרל מוטורס, בכו' וכו' וכו', טופ הולדינג, זה מאפל, אתם מכירים את זה, אין פה אי� יש את D1, D1 של דן סודהיים. אלה ההחזקות הגדולות ביותר שלו, מייקרוסופט, Elevate Health, AlphaBot, Amazon, Lululemon, אקספדיה, United Health ועוד. מייקל ברי, איפה הוא? איפה כל המייקל ברים? רגע, רגע, יש לי פה מלא צילומים, למה הם לא עלו? בואו נסתכל על כל האחרים. לא יודע למה לא עלו כל הצילומי מסך שלי. בואו נעלה לכם כמה נוספים. בזכות סטוק מרקט ניוז אבן, העלה פה כל מיני מעניינים. אז דייוויד uh, טפר, שגם הוא מיליארדר, היא נחשב לאחד מקרנות הגידור היותר תותחיות בוול סטריט, פתח פוזיציות חדשות ובאנבידיה, בפדקס, כל זה במהלך רבעון אחד. אם דייוויד טפר קנה זה יעשה הרבה מאוד רעש. דיברנו על ברקשר, ביל אקמן. אתם מכירים גם אותו, דיברנו עליו פה בערוץ, המיליארדר קנה כמעט 10.3 מיליון מניות של גוגל. 10 מיליון מניות, אתם קולטים איך זה, איך זה בפפר, איך זה עובד בפפר 10 מיליון? נגיד אני מכניס את זה של 10 מיליון, איך זה עובד? מי עוד, מי עוד, מי עוד, מי עוד? וורן באפט, דיברנו, רגע, איפה יש לנו את מייקל ברי? מייקל ברי, כל מי שיראה סרטון על מייקל ברי, תזכרו, זה טייקר גלובל, לא מעניין, רגע, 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 זה סופאי. אתם רואים, יש פה מלא כאלה דיווחים, אין הרבה מה לעשות עם זה, תאמינו לי, זה סתם. חוץ מהנה, חוץ ממציצנות וזה, זה לא מעניין כלום. זה הפורטפוליו, מה הוא עשה? אה, ככה, יש למייקל ברי את הדבר הבא, בבא, קפיטל וואן, הוא קנה קפיטל וואן, פרסט ריפאבליק, יש לו את כל הבנקים האזוריים, יש לו סיניות למיניהם, כמו ג'יידי ובאבה, וכו', פאק ווסט גם פה. אין הרבה, באמת ש... כאילו, אני מספר לכם את זה שתכירו, אתם רוצים, ממש זה מעניין אתכם, תאהבו אחרי זה. אין הרבה מה לעשות עם זה. זה... כי אתם לא יודעים מה השורט, אתם לא יודעים מה הצד השני של הטרייד, אז אי אפשר לדעת על מה... זה שהוא הוא, הוא עושה לונג, דרך אגב, לא בטוח שהלונג הזה עדיין קיים והוא לא סגר אותו. אנחנו לא יודעים. אז הכל כזה... זה. מה שכן אנחנו יודעים, זה שהפעולה הרגילה קורית כל פעם. נשקי סופאי, אתם מקשיבים? כל פעם זה אותו סיפור. כשסופא יורדת מתחת לחמישה דולר, אנטוני נוטו המנכ״ל קונה הרבה מאוד מניות. מעל עשרה אחוז מההון האישי של אנטוני נוטו מושקע בסופא. האם הוא מתאבד, האם הוא לא מתאבד, האם הוא עושה את זה בצורה חכמה או לא? אני כן יודע להגיד משהו מאוד מעניין. שימו לב. כל האזור הזה הפך להיות אזור תמיכה מאוד משמעותי. בין 4.25 ל-4.75, אזור תמיכה מאוד משמעותי. אנחנו רואים את זה פה, אנחנו רואים את זה פה, אנחנו רואים את זה פה. כל הפתילים האלה אומרים שברגע שזה מגיע, נכנסות פקודות קנייה, תחשבו, הוא קנה 100,000, ובכלל זה מביא את סופאי, שסיימה את היום שלילי בחצי אחוז, להיות עם נר ירוק. עוד שנייה, שלילי בחמישה אחוז, סליחה. מביא את זה לנר ירוק, עוד שנייה אני אסביר למה. כאשר אנחנו רואים גם... ווליום, נשנה אותו color based on previous closed, ווליום אדום. אז רגע, למה יש הבדל בין הנר שלי לבין הווליום? אני רגע אסביר. SoFi, כמו שאתם רואים, סיימה אדומה, ירדה ב-5%. לכאורה הנר צריך להיות אדום, נכון? כי היא סיימה, נמוך, מאיך שהיא פתחה. אבל, אצלי הנרות נצבעים בצורה מעט שונה. הווליום, הלוא הוא נפח המסחר, נצבע בצבע הזה, אדום. היה יום שלילי, אני לא צריך לפתוח את זה, אני יודע שהיה יום שלילי. הנר, מהרגע שנפתח המסחר עד סיום המסחר, הוא מקבל את הצבע של מי שלט. מי שלט ביום הזה? בואו נראה ביחד. בואו נרד ברזולוציה ל-15 דקות. נפתח ככה, תסתכלו. סיימה את המסחר ביום שישי ב-5.02. פתחה את המסחר ב... 502 4.69, זאת אומרת, היא עשתה gap down, המשיכה עם מכירה משמעותית, כל זה על רקע הורדת דירוג של wet ועלתה חזרה. זאת אומרת שאם תסתכלו, מפתיחת מסחר עד סיום מסחר, היא בעצם עלתה, הקונים ניצחו. אבל בגלל שבפרימרקט היא ירדה, הנר, התוצאה היא תוצאה שלילית. למה אני עושה את זה ככה? כי זה מאפשר לי להסביר לכם במימד נוסף מי שלט ומי לא שלט. אז זה מה שהיה לי לספר לכם היום. אנחנו ניפגש מחר בלייב פתיחה. בכלל, אם אתם רוצים להתעדכן בחדשות, בואו אתן לכם טיפ של אלופים. אם אתם רוצים להתעדכן בחדשות שקרו, ויש לכם כמה דקות, נגיד, אין לכם זמן לראות לייב פתיחה. א', זה לא טוב ולא תקין, ודיר באלכ ופתק מההורים בבקשה. אבל נגיד, זה המצב. תיכנסו ללייב פתיחה. בדרך כלל בדקות הראשונות, בחמש, שש, שבע, עשר דקות הראשונות, אני עובר על כל ידיעות החדשות שהגיעו טריות מהתנור. ככה אתם יכולים להתעדכן. לייב פתיחה מתחיל תמיד ב-4 ו-14, יש דקה של מוזיקה נעימה, ולאחר מכן מונולוג פתיחה, בדרך כלל אני מעצבן חלק מהאנשים, ואז אנחנו, סתם לא מעצבן, ואז אנחנו ממשיכים בחדשות. זה טיפ של אלופים, ככה אתם יכולים להתעדכן, לא יצא לכם לייב פתיחה, אין לכם זמן גם, בדיוק הטלפונים וזה, תופסים את החלק הזה, ממש טוב די, ניפגש בלייבת ניחה. פרגנתם בלייק, עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא, יאללה ביי.